שלום לכולם ממכון צמח דוד, מה שלומכם? אנחנו היום קצת בחרנו להיות בשמש, ט' בכסלו תשפ"ה. ככה זה גם הזדמנות להראות לכם ככה מה אנחנו עושים עם הילדים. הילדים באים פה ללמוד אחרי צהריים תורה נביאים כתובים, סיפורים ופסוקים, ויש לנו מגל שאני מראה להם, מדגימים, קציר, כל מיני דברים שיש לי פה מאחורה, חרמש, כלים מהתנ"ך, מקצוע שבו היו משייפים את העצים, כל מיני דברים של להמחיש את התנ"ך, גידולים, בסמים, קציר, דייש, מסיק של זיתים, כל מיני דברים פה. אז ככה ירדנו פה לאזור של הגינה שלנו כאן ברמת בית שמש, אבל הנושא שלי הוא עדיין, אני עדיין בספר בראשית. השיעור הזה הוא לא לכל אחד, הוא למתקדמים, אפילו מתקדמים בית ג', בנושא של ה-DNA של התנ"ך והמודלים. אני חוזר לשושלות התנ"ך הראשונות שמסבירות את הכל, את כל ה-DNA של האנושות. תהיו איתי, זה מי שמתקדם כבר יכול להתקדם איתי. זה שייך לספר הליקוטים בארי הקדוש, דף זין שם, על שושלת קין. אתם זוכרים שמספרים לנו על שושלת קין, ואתה לא מבין למה. קין מוליד את חנוך, והוא בונה עיר, ויש לו בן שקוראים לו עירד, ולבן הזה יש בן שקוראים מחויאל, ולבן הזה מתושאל, ולבן הזה למך. וזה הלמך הראשון בפרשה, יש עוד למך אחר כך. כן? תהיו בקיאים במטריה, ותראו איזה יופי יש כאן. אדיר. ואז למך יש לו שתי נשים, אדם מולידה את יבל ויובל, שימו בצד, וצילה מולידה את תובל קין ונעמה. ותמיד שאלתי את עצמי, מה זה? זה נראה כמו מפעל, טיוטה. זהו, לא הצליח. ניסיון עוד פעם של למך, במקום מלך, ונגנז. ממשיכים הדורות לרוץ בגלגולים בכל מיני צורות. אומר הארי, לא. תזכור שזה לפני שט. משט הוא שתת העולם מחדש. מחדש, שטו הצדיק נקרא לזה. אבל מה קרה מקין? היה ניסיון תיקון, שהוא מקביל לניסיון התיקון שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, מיתת המלכים בקבלה, מקרה המלכים, שהיה בכמה מקומות. כל החיים שלנו נגזרים ממה שנקרא מקרה המלכים בקבלה. השבירה שהייתה והניסיון לתקן את האנושות. זה כל הסיפור. בכמה צבעים וסגנונות ופרצופים. אז הוא אומר שם, אני תמיד אמרתי כשלמדתי עם החבר'ה, זה גם איזה ניסיון תיקון, אבל לא ידעתי שהארי אומר שזה אפילו אותו ניסיון של המלכים מלכי אדום. זה נמצא גם בספר של הרב עדיה, שבילי הגן. אז קין מקביל לבלה, שבע דורות, נכון? קין, חנוך, עירד, מחויאל, מתושאל, למך, למך הוא השישי. ואז השביעי זה תובל קין, ויש לו אחות נעמה. מה צריך להגיד לי את זה, שיש לו אחות נעמה? זה לא סתם. זה מודלים ומבנים של המלכות נתקנת בנעמה. כן? זוכרים את השיעור על עמון שהפך להיות נועם ונעמה, שהתחתנה עם שלמה? נעמה אחרת. אז פה יש מקביל, זה בלה, יובב, חושם, הדד מקביל למחויאל, שלום, סמלה מקביל למתושאל, ושאול מרחובות הנהר מקביל ללמך. וזה גם אותו שאול, מלך ישראל, שהתגלגל אחר כך. אבל זה למך, אין הצלחה גדולה. ההצלחה היא שיש תובל קין שהוא מקביל ל, אתם תגידו, בעל חנן, וסימנך, שתי מילים, תובל קין מקביל לבעל חנן. ואם תרצו, לא אם תרצו, זה הארי הקדוש. אומר שהדר, המלך שיש לו אישה, שיש לו משם תיקון, שזה דוד המלך, מקביל לנעמה, שזה נוקבה, גם הנקבה. אז בעצם מאיפה הושתת העולם מחדש? מנעמה, ביתו של למך הראשון, שהתחתנה עם נוח, בנו של למך השני. יש עוד למך שחי 777 שנה.
מהם הושתת עולם חדש, שם חם ויפת, ומהם יצאו הכל. אברהם, יצחק, יעקב, מי שאתם רוצים, מה? רבי יהודה הנשיא, ירמיהו הנביא, לא יודע מי, ישעיהו הנביא, אתם, אני. מי השתית את העולם? נעמה, השמינית, בת למך הראשון, עם נוח בן למך השני, למך למך תיקון מלכות והמשך הדורות. אגב, בשושלת הזאת, לא אגב, הכל פה חשוב, בשושלת הזאת של למך, הרי כתוב שהוא יצא לצייד עם תובל קין, ותובל קין אמר לו, הנה, אבא, יש פה מישהו, ולמך לא רואה טוב, והוא יורה בקין. אומר הארי, כן, הוא מלך, והוא עושה משפט, הוא שישי, והוא עושה משפט לקין. בלי כוונה, עם כוונה. יש גבול עד מתי קין יכול לחיות. השם עשה לו אות לבלתי עקות אותו, אבל יש שלב שהוא צריך למות, והוא מתגלגל בכל מיני, דיברנו על קוף של יחזקאל, ביחזקאל, בן אדם, אומרים לי יחזקאל בן אדם, למה אומרים לו בן אדם? כי הוא קין, הבן של אדם. ועוד הרבה הרבה. ואז שם הוא סופק את כפיו, הוא אומר, איי, מה עשינו? למה אמרת לי לראות בו? ובספיקת כפיים הזאת, הוא הורג גם את תובל קין, שהוא שביעי לקין, ובעצם אומר, טוב, אין המשך. הוא הורג לא בהריגה, כמו שחושבים, אלא בספיקת כפיים, על פי הסוד זה חמישה חמסדים, חמש גבורות, והוא בעצם, הארי אומר שזה שושלת, זו סריה, שנימוכו או נדעכו. וזהו, כלומר, היו המלכים הראשונים לפני בריאת העולם, לפני התורה, וטיוטה, שבירתם, אחר כך ניסיון עוד פעם בשושלת קין, ודעיכתם לגמרי, ככה אומר הארי. וזהו, תמשיך. זאת אומרת, בכל שושלת כזאת, תסתכלו בבראשית, נוח, ובדברי הימים, אתם תבינו שמדובר בניסיונות של תיקון. זה כל הסיפורים גם של הספר יוחסין, דברי הימים, 10 פרקים שם רק שמות, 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 שמות. הכל תיקונים ו-DNA'ים ומודלים. טוב, דיברנו על זה, אבל ככה, זה חידוש גדול מבחינתי, הסיפור הזה של נעמה. כי נעמה, בזה אני אסיים, אני לא אעריך. לכו תבדקו בליקוטים דף זין, תעמדו על זה, תלמדו את זה כמה זמן שאתם רוצים, זה נפלא ביותר. דף זין, כל המלכות, לא מלכות זה בסמיכות, המלכות בעולם היו בנעמה. נעמה הזאת היא כמו מלכה, מתחתנת עם נוח, הם לא מולידים כל הזמן, כתוב במדרש, כבש הקדוש ברוך הוא מעיינו של נוח, ובשהו שלב הם מולידים את שמת חמת יפת. אוקיי, אשתו של שאול, איך קוראים לה? אחי נועם, בת אחימאץ. אשתו של דוד, אחת מנשותיו, איך קוראים לה? אחי נועם, הישראלית. מה זה? אשתו של שלמה, איך קוראים לה? נעמה. היא יצאה מעמון, נעמה. יש פה תיקון של הנון הזה, נעמה, שזה ה' הראשונה, שזה האימה, הבינה, שיש לה 50 שערי בינה. הנון הזאת זה 50 שערי בינה, אימה, אילאה, זאת ה' הראשונה של שם השם, י' ק' ו' ק', אז ה' הראשונה, זה משם יונקת המלכות את כוחה, כן? היא ניזונת משם, היא מקבלת עצמות אפילו, כן? מבינה, מהנון שערי בינה, תקראו לזה נעמה, נועם, נעמה המונית, נעמה אשת נוח, אחי נועם, אחי נועם, כל מה שאמרנו כאן, שזה תיקון של המון, בקיצור אני אומר לכם את זה ממש, ומכאן לתיקון של המלכות. ואז ההי, התתאה, י' ק' ו' ק', מי זאת ההי השנייה? זאת ההי שבארץ, השכינה, מלכות דאצילות, תקראו לה, תקראו לה רחל, תקראו לה בעולם הגשמי, בעולם המעשי, כן? יש לה, כן? הנועם והתיקון שיוצא בעצם, זה הדבר בעצם, זה הסיפור, אני באתי פה בשביל הדברים האלה, ותחזיקו ראש בזה, זה מאוד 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 מכונן הדבר הזה, כן? למח הראשון, למח השני, הוא עוד מקביל שם בין בלע ושם אירודין הווה, כן? לשאול מרחובות לקין, שהוא בונה עיר, ושקורא לה עיר חנוך, והוא אומר זה אותו דבר, דין הווה וחנוך, הוא מביא גימטריה עוד שם. ועירד, זה גם מצלצל כמו המילה עיר. כשיש עיר זה אומר שיש הצלחה, זה נוקבה. כן, אפשר לאדמה, אפשר להפרות את זה ולהצמיח עולם. כל מקרה המלכים ושבירתם זה או זכרים בלי נקבות, או גאווה בלי ענווה, בלי התחברות. זה הגדרות רוחניות
של אי תיקון עולם כשאתה לבד, או עם עצמך, או בלי אישה, או עם גאווה, או קרי, כמו כל דבר שאומרים, כל זה התיקונים. זה בעצם סוג של לימוד ב-DNA כזה של התנ"ך. אנחנו נמשיך בו בכל מיני וריאציות, קלות יותר, קשות יותר, בעזרת השם נעשה ונצליח. עד כאן להיום.